השבת הזאת זה הייתה השבת הכי קשה בחיים שלי, כשהיה קשה לו להיכנס לשבת, ואני מאמין שלהרבה זה כמו מישהו ככה, אם זה לא כולם. מה זה? מה זאת עשה אלוקים לנו? אבל להגיד מה זאת עשה אלוקים לנו זו כפירה. איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזף ליבו אל הפן השמים הנחל. צריכים לדעת שיש הרבה שאלות. שאלות יש מלא. מי שיכול לתת תשובות זה רק אחד. איך אמר החזון איש? מי שמאמין, אין לו שאלות. ומי שלא מאמין, לא יועילו כל התשובות. זה כל כך אמיתי. מי שמאמין, אין לו שאלות. ואתם רואים את זה בחוש. ילדים שהיו שם, או ילד מדבר... כמו שבן אדם בלי תורה לא ידבר, גם יהיה בן 900. לא את האמונה שלו. אנשים מתפעלים, איך זה? מה זה איך זה? גידלו אותו לתוך חממה של יראת שמיים באמונה. אז צריכים לדעת קודם כל ששאלות יש מלא. איך אמר אחת מגדולי האדמו"רים? אני לא שואל שאלות בשביל זה הארכתי ימים. ואני אומר, הארכתי ימים כי לא היה לי שאלות הרבה לקדוש ברוך הוא. אז ישאיר אותי פה, אבל יש אנשים ששואלים הרבה שאלות, אז כשאומר להם, טוב, בוא למעלה, אני אסביר לך הכל. אז אל תשאל שאלות שלא יקחו אותך. אז אנחנו לא מבינים יותר מזה. אנחנו מבינים שאנחנו לא מבינים, זו הבנה גדולה. אבל צריכים לדעת שאת מה שאנחנו כן צריכים להבין, אנחנו חייבים להבין. מה אנחנו כן חייבים להבין? יש פה רמזים גדולים מאוד בכל המערכת הזאת. הרי זה יום ל"ג בעומר. זה היום של רבי שמעון בר יוחאי. על רבי שמעון בר יוחאי נאמר, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעתא דחק. אין לך שעתא דחק גדולה מזה. כולם דחוקים וכולם צפופים. ורבותיי, במשך שנים לא קרה כלום, וזה ניסים. איך לא קרה שנים, זה ניסים. מה קרה השנה? השם יודע. למה? מה היה צריך לקרות? גם השם יודע. מי יודע שזה לא חלילה היה צריך להסתיים במאות ואלפים של הרוגים? מי שמכיר את השטח ויודע מה היה שם, יודע שזה יכול להסתיים ממש אחרת. ממש אחרת. יכול להיות שהייתה גזירה ענקית על כל כלל ישראל ואלה באו תחתיה. יכול להיות שהייתה גזירה שם הנוראה שהייתה צריכה להיות, רבי שמעון בלם ועצר את זה במספר הזה. ורבותיי, יכול להיות ויכול להיות ויכול להיות. אבל משהו אחד אנחנו כן רואים שם. זה מראה על האחדות שלנו. אני אמרתי, כשאנשים עומדים צפופים, שהיה פעם בסיטואציה מפחידה כזאת, אני הייתי, זה מלחיץ ומפחיד ברמות שאתם לא יכולים לדמיין עצמכם. אתה לא שולט על הגוף שלך בכלל, מכל הכיוונים שלך אנשים אתה מקובץ, והגוף שלך זז ללא רצונך. אתה הולך בלי לרצות, אתה חוזר אחורה בלי לרצות. ממש גלים של בני אדם, מים, נהר של בני אדם. וכשמתחיל להיות חלילה פתאום, מה שנקרא, דחיפות חלילה, זה שלא נדע. כשמתחיל להיכנס פתאום לפאניקה, אוי ואבוי. אוי ואבוי. ומה קורה במצב הזה באמת? כשאנחנו עכשיו צמודים אחד לשני, אני תלוי בך, ואתה תלוי בי. תזוזה לא נכונה שלי או שלך יכולה להרוג, תזוזה נכונה שלי או שלך לא יכולה להציל. מה זה אומר? ממש לשון הפשוט, וכשלו איש באחיו. מה הגמרא לימדה אותנו וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. כל ישראל ערבים זה לזה. מה זה אומר? זה אומר שאני תלוי בך ואתה תלוי בי. זה אומר ערבות הדדית. זה אומר אחריות, זה אומר ואהבת לרעך כמוך. זה אומר שאני יכול לגרום לך לחיות ואני חלילה יכול לגרום לך להפך. כולנו צריכים לדעת, רבותיי, שבימים הללו יש
דגש גדול בשמיים על הדבר הזה של בן אדם לחברו. דגש גדול מאוד. ולא סתם תלמידי רבי עקיבא, לא 45, 24 אלף, שאנחנו אנשים רואים 45, בר מינם, חושבים שזה, שרואים את הכמויות שנכנסים, עוד אחד ועוד אחד, רואים שזה לא נקבע, זה המון, 45 איש, רבותיי, זה בית כנסת, זה אוטובוס מלא כמעט. ועוד הפצועים, ועוד, אוי, ביי, כמה צרות, רבותיי, וכל זה, 24 אלף תלמידי רבי עקיבא מתים, גדולי עולם, בגלל שלא נערות את הרועד הבנות. לכן רבותיי צריכים, אני אומר, כל אחד מאיתנו לומר לעצמו, אבל השמים אנחנו. אנחנו צריכים להשקיע יותר בנושא הזה. פחות לפגוע, לא לפגוע, בוא נאמר את זה יותר נכון. לא לדבר לשון הרע, זה להגיד לא לדבר לשון הרע, רבותיי, זה קל לומר, אבל וואו, כמה נכשלים בזה. הגמרא אומרת שהעבירות שאדם עובר בהן בכל יום זה עיון תפילה ואבק לשון הרע, זה דברים שכל יום אדם נופל בהן. זאת אומרת שצריכים לדעת שאם לא נטפל בזה זה פשוט לא יגרור. השנאת חינם שיש בתוכנו בגלל המידות הפסולות שיש לנו, כי כל אחד חושב שהוא ייבנה מחורבנו של חברו. אמור על הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יתאמה בעמיו. תיזהר שלא יתאמה בעמיו. אל תתאמה את העם שלך, אל תתאמה את עצמך יחס לעם שלך, אל תהיה מובדל, אל תהיה מופרש, תהיה מחובר, תהיה חלק מהעם, תרגיש אחריות, תרגיש ערבות. בואי נה, אני זה אתה, אתה זה אני, קורא לך משהו, אני אחראי עליך. כמה כל אחד מאיתנו היה רוצה ככה לזכות לשלוף איזה בן אדם אחד או שניים מתוך ההפכה הזאת ולהציל אותו, להרגיש את ההרגשה הזאת, הוא חי בזכותי. אתם יודעים מה זה? זה הרגשה שאי אפשר לתאר אותה. היו כאלה שם שרם ואשר חלצה שפשוט מסרו נפש, כמעט הם בעצמם היו נהרגים, ועשו את כל שביכולתם כדי להציל, והצילו. אז אני אומר, זה יכול להיות לנו הרבה ביום יום שלנו. מישהו זרק, אנשים לא מבינים שלשון הרע זה הריגה, מישהו זרק איזה מילה על מישהו ואנשים מסכימים, ואתה עומד שם, אתה אומר לא נכון, למה אתה אומר כך? אני לא מסכים עם מה שאתה אומר, אולי זה לא נכון, אולי לא דייקת הפרטים, אולי אתה מערך לכולם את הביטחון, ואז גם אחרים כבר לא יפסלו את אותו האיש. אתם לא מבינים, זה משהו נורא והיום. בן אדם הולך ברחוב, פתאום מישהו מעקם לו פרצוף ולא מבין למה, מה עשיתי לך? הוא לא מבין שמישהו זרק לו מילה עליו. אנחנו עושים חיים, עושים פרנסה לאנשים, עושים... זה פשוט נורא והיום. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו ממש מחוברים האחד לשני. אני גורם לך לחיות או להפך. הקשה הזאת שאדם מקיש את החבר שלו בלשון, זה משהו שהוא נוראי. זה צער שאי אפשר לתאר אותו. לפעמים יש אנשים שמעדיפים למות. מעדיפים למות ממה שעשו להם, מהבושה. מה, אתם לא זוכרים את... אתם זוכרים, אתם פה צעירים, אבל היה פעם אחד קראו לו אברהם גינדי, הוא היה קבלן גדול, הוא היה גר בסביון, היה לו פרסומות ברדיו, אברהם גינדי בונה דירות שאנשים אוהבים. זה היה אברהם גינדי, אותו אברהם גינדי, יצאו עליו בתקשורת, ביזו אותו, ירדו עליו, ואתם מה עשה? הוא שפך על עצמו נפט והדליק את עצמו. זאת אומרת, הוא העדיף להסתרף, תבין, עדיף להישרף, ולא להתבזות מבני אדם. להבין שהביזיון, בושה, זה דבר נורא והיום. נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן העץ, זה לא סתם ממך של רבי שמעון בר יוחאי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן העץ, ואל ילבין פני חברו ברבים. למה? זה גם שריפה. זה שריפה. אז אני אומר, רבותיי, מה אנחנו צריכים לעשות ברגעים כאלה? שאנחנו שומעים כאלה דברים... זוועות, זוועות. מה? להגיד וואי, קרה, ואיך קרה, ומה להיות פתאום בזה, אני יודע מה, סוקרי חדשות? או לנסות פשוט לשאול, רגע, למה זה קרה? במה אנחנו אשמים? מה אנחנו מסוגלים צריכים לתקן? מה אנחנו צריכים לעשות כדי שזה לא ישנה, שזה לא יחזור על עצמו? מה אנחנו צריכים לעשות? מה אנחנו צריכים לפעול? אז אנחנו חפשים אשמים שיקחו אותם ויענישו אותם. עזב.
בואו נעזוב את הדברים המשטרתיים למשטרה שתעשה את העבודה שלה. אבל אנחנו רבותיי, שיכולנו למנוע את זה בעצמנו. אם היינו יותר מתחזקים בבן אדם לחברו, ודאי שהדברים הללו לא היו קורים. ודאי שהדברים הללו היו נמנעים מאיתנו. ויכולנו לראות את כולם חוזרים לביתם, אנחנו חוגגים את השבת הרגיל, היינו שמחים ביום שישי עד כניסת השבת, כמו כל שנה ביום של ל"ג לעומר בשמחה ובששון. אולי היינו צריכים את כל הצרות האלה. אבל אשמים אנחנו. זה הגמרא אומרת, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יסעף ליבו. אדם עושה שטויות, ועל מי הוא בא בטענות? אצל הקדוש ברוך הוא בא בטענות, למה? קודם כל אנחנו צריכים לדעת, רבי אנשים נשמע דברים אומרים, מסכנים מה קרה להם. נכון? בסדר, מסכנים. הסיטואציה שזה קרה זה מסכנים. צריכים לדעת שכל אלה, כשהם מסתכלים עליהם עכשיו מהשמיים, אומרים, תראה איזה מסכנים, הם מסתכלים על זה, מי זה מסכנים האלה, פה למטה. עדיין שהם יודעים שאנחנו אשרים ושאנחנו יכולים ללמוד עוד תורה בזה הם קנים בנו. אבל הם הגיעו לתיקון שלנו. כל אחד מי יודע מה עבר שם ומה בא לעולם ואיזה תיקון הוא הגיע. אבל צריכים לדעת שאין אמונה ואין עוול צדיק וישר, והכל זה מדויק עד לפרט ולו הקטן ביותר. מי שלא מגיע לו עוד כזה דבר קטן, ככה. תראה כזאת קטנה לא יקבל אותה. הכל מדויק עד להפליט, לא מבינים, זה במידה במשקל ובמסורה. אין, לא יכול להיות שאדם יקבל עוד פיפס אחד יותר ממה שמגיע. אין דבר כזה. ולכן אנחנו, אין לנו שום שאלות על הקדוש ברוך הוא. יש לנו שאלות, אם יש לנו שאלות, זה על עצמנו. למה אנחנו לא יותר טובים? למה אנחנו אחרי כל כך הרבה אסונות וכל כך הרבה צרות שקורים לנו, ואחרי הקורונה הזאת לא השתננו מספיק, עוד לא לקחנו מספיק לתשומת הלב. הכל נראה לנו כטבעי וכמובן מאליו, וזה שאתה בריא, לא מובן מאליו כלום. אנשים חושבים שמגיע להם הכל, לא מגיע כלום. מתי אם אדם רוצה לדעת עד כמה טוב לו, יעשה סיבוב בבית חולים. נראה כמה סוגי מחלקות יש. מחלקת ריאות, מחלקת לב, מחלקת כבד, מחלקת ראש, מחלקת גפיים. מתי כל מחלקה זה משהו אחר, ואצלך ברוך השם כל אלה תקינים, אתה מבין את זה? אתה לא צריך לא את זה ולא את זה, ויהי רצון שלא נצטרך ולא נקריא אותם מרחוב. את פה עדנה, תגיד לי, אתה מבין כמה ניסים נעשים שאתה כל רגע? אתה מבין כמה אתה חייב לקדוש ברוך הוא? עוד יש לך טענות, עוד יש לנו שאלות, עוד יש לנו קושיות על מי ועל מה. כשאדם עושה נפש והולך עם הקדוש ברוך הוא, אף אחד בעולם לא מפסיד מזה שהולך עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף. לוותר לחבר שלו, אתה יודע מה חברי, אתה יודע מה ראיתי מה קרה במרות? וואלה, עד היום התנגדתי לך ל-XYZ, רצית לבנות, לך תבנה, רצית זה, קח את זה. אתה יודע מה, התבקחת לך לשטח הזה, יאללה, אין לי בעיה. אתה רוצה לחנות בחניה שלי, שאני לא אמצא את החניה, עד היום לא רשיתי לך. לא יודע, כל מיני דברים כאלה של להראות, משהו זז אצלנו. בוא נמשיך אותו דבר. אני לא חושב, אני בטוח שזה דרך אכזריות, זה כבר מטורף. אנחנו חייבים רבותיי לשנות גישה. לשנות גישה, לשנות חשיבה ולהבין, הלו, אין דברים לא קורים, אין מקרה. מי שאומר מקרה זה אוי ואבוי, זה אחד שכופר. אין מקרה. אין מקרה. זה הכל מאיתו התברך. כשאדם הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, ומראה לו אני רוצה, אני לא מבטר על עקרונות, הוא מצליח. אני אספר לכם סיפור בקשר, דברתי על עקרונות, אני אספר לכם סיפור. אמר לו, רבי, אני רוצה ללכת לגור בחוץ לארץ. אני עובר. אמר לו, אני מרשה לך ללכת בתנאי שתקל לי בתקיעת יד, בתקיעת כף, שאתה לא תפסיק לשמור שבת בחיים שלך. זה אדם חרדי, חליפה, מגבעת, כאילו מה? אמר לך חרדי, אדוד, הוא הרב, בחילה. לא שמעת מה אמרתי לך? רק שתנאי זה. יד כף, שאני לא יכול לשבת. אוקיי. אמר, עכשיו תיסע. נסע, היה שם 20 שנה, הכל טוב. מעולה. נכנס לעבוד באיזה בית חרושת, באיזה מקום שהיו מרכיבים חלונות וכל מיני תריסים וזה, עובד שם, והיה מבסוט. שהוא מצא מקום, באמת היה קשה אז באותה תקופה, למצוא מקום שלא מחללים שבת, שמחייבים אותך לעבוד 7 ימים בשבוע. שם כמעט כל מקום אתה בא, אתה עובד 7 ימים בשבוע, אתה רוצה מקבלים אותך, לא הולך הביתה. והוא ברוך השם, הכל טוב. שנים הוא עובד ככה, מבסוט על החיים שלו, ברוך השם, שלה לא יחסר, הכל טוב. יום אחד בא לבית, בא מנחית לו פצצה, אומר לו, חמודי, מה שהיה, היה. מעכשיו משתנים הכללים.
אם אתה עובד גם שבת, אתה פה, אם לא, אתה שם. המשמעות של זה באותם זמנים, זה חרפת רעב, אף אחד לא מקבל אותך. אמר לו, יא חביבי, אני את השבת לא מוכר, וגם אם צריך לרוב ללחם, אז זה מה שיהיה. אמר לו, טוב, הדלת פתוחה, אאוט. הלך הביתה, ראש שמות, אשתו מה קרה, מספר לה. אמר לה, לא תדאג, השם לא יעזוב אותנו. שבוע, שבועיים, חודש, הם אוכלים את הכסף שנשאר, חודשיים, כבר חרפת רעב, ממש פושטים יד לקבל כסף לקנות לחם. הם סבלו חצי שנה של רעב מחפיר. הוא כבר הגיע לו עד פה. הגיע שבת אחת אחרי חצי שנה, קם בבוקר ואמר, זהו ריבונו של עולם, אני מצטער, אני נתתי את שלי עד איפה שאני יכול. אני הולך עכשיו לבית חרושת, ברור שאני מתחיל לעבוד היום, שבת. הוא הולך, מגיע עד לבית חרושת, עד לאותו מקום. הוא מסתכל על הבניין, פתאום הוא רואה מול הפרצוף שלו את התמונה של החפץ חיים. אתה נשבע לי בתקיעת כף, שאתה לא תחלל שבת בחיים שלך. נשבעתי! חזר הביתה. חזר הביתה, ואני אומר, ריבונו של עולם, מה לעשות, למות? מצאי שבת, תקשיבו טוב, מצאי שבת. דופקים בדלת, מי מגיע? מי מגיע? מי צריך אותו? את מי הוא מעניין? בן אדם אין לו לחם, אין לו... אתם יודעים מתי יש חברים שיש כסף. אין כסף, מי רוצה לראות אותך? הוא פותח את הדלת, הוא לא מאמין, הוא רואה את הבעל הבית שלו, ועוד בן אדם לידו. מה? ברוך הבא. אמרו לו, אני יכול להיכנס? אמרו לו, ודאי. מה מביא את כבודו הלא? אמר לו, אני אגיד לך, ידידי, באתי לבקש ממך סליחה שפיתרתי אותך, אני ממש מצטער על הסיטואציה, זה ממש היה לא מכוון, אבל מעולם לא רציתי שתעבוד בשבת. אז למה פיתרת אותי? אמר לו, אתה רואה את זה? הוא בא אליי ואמר לי, עזב אותך, נו, הדתיים האלה, הם קירו את השבת שלהם בשביל כסף. אמרתי לו, בחיים לו. והתערבנו, אני והוא, על 250 אלף דולר. אמרתי לו, הוא לא ימכור את השבת שלו. ואתה לא עבדת חצי שנה, ותראה איך אתה נראה, תראה איך הבית שלך. הוא אומר לו, ואני ניצחתי בהתערבות היום. אני ניצחתי היום בהתערבות, הוא אומר לו, ניצחתי. אז באתי קודם כל לשלם לך על כל השישה חודשים שלא עבדת, שזה היה בגללי, כך. ודבר שני, אני רוצה לתת לך את מה שאני הרווחתי, 250 אלף דולר בהתערבות, זה לא שלי, זה שלך, כך. זה... השתפח שמו לעד, מכה עד נשפח עליו כזה שפע. תראה מה זה, היום בבוקר היה בדרך אליו, ומה נכנס? נגמרה התערבות, הפסיד. זה היה היום האחרון שהם קברו לעצמם. אמרנו, תראה מה זה, החפץ חיים עומד מולי, תראה מתי הוא ראה את זה. איזה בן אדם יגיד לבן תורה, אתה הולך חוץ לארץ שבת לשמור שבת? אילתא דפשיטא, חפץ חיים, הוא רואה למרחוק, אמר לו, תשבע לי שאתה אף פעם לא תחלל שבת. תשבו מה שזה. מכה אחת באה עליו, איזה גל של כסף, בבם, הוא לא יודע להכיל את הכמות. והוא חוזר לעבודה ביום ראשון, הוא אומר, יום ראשון אתה חוזר אותו דבר. מה אני אומר מכאן? זה סיפור אחד מיני רבות שלכל מלא אנשים, היה מלא סיפורים שהם ראו את יד השם, פילי פלאות שהם הקריבו את עצמם למען השם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כל קובך לא יבוא שהוא לא יקלנו לכל החוסים בך. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד אף פעם לא ייפול. אנחנו צריכים לדעת, קודם כל להתחזק באמונה, ודבר שני לדעת, רבותי, אנחנו תלויים האחד בשני, אם תרצו ואם לא תרצו. אנחנו תלויים אחד בשני במילי דשמיה, דהיינו בדברים של הרוחניות. אתה לא יכול להתפלל בלי מניין, אני צריך אותך, אתה צריך אותי. אנחנו לא יכולים לקרוא בתורה בלי זה, אנחנו לא יכולים לעשות קדושה בלי זה, אנחנו לא יכולים... כל הדברים שלנו למעשה זה האחדות שלנו, החיבור שלנו. אתה לא יכול להתכחש לזה שאתה צריך אותי, ויכול להתכחש לזה שאני צריך אותך. וזה לא מוריד מערכי. אנשים חושבים שכאילו אם אני צריך מישהו, אז זה מוריד מערכי. חלילה. עד רבה זה מעלה בערך שלי שאני מסוגל להראות לך שאני זקוק לך. אנשים מתביישים, אנשים... זה לא בושה. רבותיי, זה היופי שלנו. ההוד והאדר שלנו, רבותיי, זה דווקא הקיבוץ והאחדות. תסתכלו איך נראה בן אדם אחד, תסתכלו איך נראה בית כנסת ריק, ותסתכלו איך נראה בית כנסת מלא. תסתכלו על מירון, שנה שעברה הייתה נראית, זוכרים את התמונות?
ותסתכלו השנה לראות את התמונות, איך כל מירון, כל ההר מלא. איזה הרגשה של הוד זאת. עכשיו תבינו את גודל הנס שהיה בירושלים. העומדים צפופים ומשתחווים רווחים. שמעתם פעם שבירושלים מישהו נדרס למוות? בעלייה לרגל? מתי? זה לא מירון. זה לא חלק עולים, חלק לא עולים. זה חלק מביאים ילדים, חלק לא מביאים ילדים. זה כולם באים, אנשים, נשים וטף. במירון לא. שמעתם פעם באחד ההיסטוריות שמישהו נדרס בירושלים למוות? אנשים יכולים להגיד, שמע, זה טבעי, נדרסים. שטויות ואבלים. יש שמירה של הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? ודאי שאדם צריך לשמור את עצמו ולהיזהר. לא להיכנס למקום סכנה. אבל אני אומר עוד הפעם. צריכים לדעת שיש שמירה. אדם אית למזלה. הגמרא אומרת, שאני אדם אית למזלה. מה זה מזלה? אומר רש"י, מלאך ששומר עליו. אדם לא הולך לבד. יש שתי מלאכי שרת שמלווים את האדם, כי מלאכה וצווה לך. מלאכה, שני מלאכים. כל הזמן הולכים איתך, שורים עליך. אדם לא הולך לבד. אז כשקורה כזה דבר, זה צריכים להרים גבה. בואי נה, מה הולך כאן? אנחנו עשינו פה איזה טעות. משהו פה לא תקין. משהו פה לא בסדר. כשאנחנו נבין, רבותיי, שאני לא יכול בלעדיך, אני חייב אותך, אני אוהב אותך, אתה החיים שלי ואני החיים שלך, חיי תלויים בחייך, חייך תלויים בחיי, אנחנו שתינו לא יכולים אחד בלי השני. ואהבת לרעך כמוך, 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 כמו שאתה אוהב את החיים שלך, אתה אוהב את החיים של החבר שלך. זה, יש סיפורים הרי מסמרי שיער ממה שהיה בתוך התופת הזאת ביום בליל שישי. סיפורים מסמרי שיער. דברים שלא נתפסים בשכל אנוש. סיפר לי הבן שלי רבי שמואל, הוא מספר שאחד סיפר שכשהוא ככה בתוך החבילות של האנשים ככה שוכב, אז הוא שומע איזה אחד ככה ממש מחרחר כבר, הולך לצאת נשמתו, אז הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מוכל וסולח לכל מי שדורך עליי. ואפילו שהוא יכול לגרום למותו, והוא דורך, עוד אחד דורך לו על הפרצוף, עוד אחד דורך לו על הבטן ועל הגב. אני מוכל וסולח, אני מוכל וסולח, אני מוכל וסולח. איפה יש כוחות כאלה? עוד איזה יהודים, איזה עם אנחנו. רק לראות את זה, זה הרי לצרוח לשמיים ולהגיד, אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, שהבדילנו מן הטועים ונתנו תורת אמת. איזה עם זה? שמה ישראל? שמה ישראל? אנשים צועקים מלמטה, שכאלו לא הספיקו לגמור את השמה ישראל, נפחו את נשמתם. ירחם השם. מוות אכזרי ביותר, שתדעו לכם, שלא נדע, אין יותר גרוע מזה. אבל אותנו זה צריך ללמד שאנחנו צריכים, רבותיי, פתאום אחרי מות קדושים אמור. אחרי שהם מתים, כולם נהיו קדושים, אתם מבינים? פעם מישהו שאל, תגיד לי, כבוד הרב, למה קוברים מתים? למה קוברים את הבן אדם שהוא מת? אמר לו, מה לעשות, שהוא חי ומתנגד. אתה מבין? זה התפיסה בעולם. אם היית אחרי, אם היית יכול לקבור אותך, שאתה הייתי קובר אותך. אבל מה לעשות? שאתה מת, אפשר לשים אותך שם. אנחנו צריכים להפסיק עם הגישה הזאת, רבותיי, של איש את רעהו חיים בלעו. שכאילו כל אחד מרגיש שהאחר כביכול, הוא עושה לו איזה מחסום בדרך. הוא בשבילי טריז, הוא בשבילי איזה הפרעה. לא! אף אחד לא יכול לקחת לך כלום. תדע לך, אתה עושה עבירות, ואתה תולה את זה בחבר שלך, או שאתה מפיל את זה לקדוש ברוך הוא. איוולת אדם תסלם דרכו ועל השם מזהב ליבו. או שהוא זורק את זה לחבר שלו. זה אתה השם. מי ומי ההולכים, ראשי תיבות, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אתה תחליט, זה ההולכים. זה נותן לך את המהלכים בחיים שלך. מה אתה עשית? עשית מעשה רע? תצפה. שמגיע לך איזה משהו לא טוב. עשית מעשה טוב? ישועה גדולה. זה דברים, רבותיי, שצריכים להיות חקוקים לנו בעצמות שלנו. חקוקים לנו בעצמות שלנו. מקרה כזה שקרה, אסור לנו שיחוש לנו מהשכל. הוא צריך לעמוד לנו כל הזמן מול השכל, ולזכור, כולנו אנשים אחים אנחנו. פתאום אתה רואה חילונים, וחרדים, וליטאים, וחסידים, וספרדים, וכיפות סרוגות, וכיפות גדולות, וכיפות קטנות, ומכנסי ברמודה, ונעלי שפיץ וסנדלים תנכיות, כולם מתאחדים ויחד. מה קרה? פתאום כולם אהובים, כולם ברורים. מה קרה?
כי כולנו מבינים שאנחנו באמת אחד. אם הייתה איזה פוסטמה אחת ברדיו או בטלוויזיה, אני לא יודע איפה זה היה, סיפרו לי שהיא דיברה נגד, כולם רצו לקרוע אותה. אז היא כבר איבדה את השתונות שלה, התחילה לבכות ולבקש סליחה, כי היא הבינה שהיא טעתה. היא לא הבינה שהיא טעתה, היא הבינה שצעקו עליה, אז אין לה ברירה, אלא לחזור אחורה. אבל פתאום את רואה כולם פה נהיו עריות. מה קרה? מה קרה? דיברתם על כך שאתם רוצים לשים חרדים, מה אני יודע, בתאי גזים או לא יודע במה. ואת רואה שזה סתם דיבורים באלמה, זה שטויות, כי אתה רואה בשעת מבחן, הנה, אתם רואים שאתם כן אוהבים אותנו. אתם רואים שאנחנו כן אחד ביחד, אז שמה לדבר שטויות? אני לא מאמין שמי שאמר מילים כאלה בפה שלו אפילו מאמין לעצמו שהוא מסוגל לעשות דבר כזה. כי יהודי לא יעשה דבר כזה. שימו אותם בגטאות. עוד סתם אתה מוציא מילים שאחרי זה אתה בעצמך מבין שאתה פלט את המילים עלובות. אז למה? אני מדבר עכשיו לכל עם ישראל, חילונים, דתיים, מה זה משנה מי אתה? אתה יהודי? אתה יהודי? חלילה, חס ושלום, בר מינן, שלא יקרה. אם יקרה לאיזה מישהו חילוני בעולם משהו, לא יכאב לי. מה זה השטויות הללו? מה, כשיש לנו, איך אמרה? שמעתי את האימא של הילד בן 13 שנהרג. היא בכתה, היא אומרת, הרי אנחנו רבים בינינו. הרי אנחנו מפולגים ויש מחלוקות. אומרת, מה גורם לנו פתאום לכולם להתאחד? שמקבלים בומבה? למה צריך לקבל בומבה כדי להתאחד? למה לא להתאחד ואז לא לקבל את הבומבה? גם זה אמיתי. בשביל מה? בשביל מה? למה שכל אחד לא יחיה חיים תקינים? חיים של אהבה, חיים של נתינה, חיים של פרגון. טוב לי שטוב לך. בכיף שיהיה לך. אני שמח בשמחתך. כך, אח שלי, יכול לעזור לך כך. כך, אתה צריך הלוואה כך, אתה צריך זה כך. מה? הצלחה שלך היא הצלחה שלי. כואב לך, כואב לי. היה פעם אחד מגדולי האדמו"רים, תקשיבו טוב. תראו מה זה אהבת ישראל. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה זה אהבת ישראל. תראו מה זה אהבת ישראל. הוא היה חולה. הוא הגיע לרופא והיה שם שיטת איזה משהו שצריך לרפא, אז היו מרפאים את זה על ידי מחט מלובנת באש, היו מכניסים אותה בתוך הגב. וזה כואב ברמות על. עכשיו, יש דרגה אחת, דרגה 2 ודרגה 3. דרגה 1 מכניסים, אם זה עדיין לא כואב, שמים דרגה 2, אם זה לא כואב, מכניסים דרגה 3, ואז זה מרפא את הבעיה. קיצור, האדמור מגיע, אז הוא אומר לעוזר של הרב, לעוזר של האדמור, תראה, תגיד לרב שאני עושה לו עם המחת המלובנת מספר 1. בדרך כלל כולם במספר 1 עוצרים, כי זה מאוד כואב. עוד לא היה לי אחד שעשה דרגה 2. דרגה 3, מן דחר שמי, אני אף פעם לא משתמש בה. אמר לה, רבי, רבי, זוגן, מה בוגן, זוגן, זוגן, בוגן, תעשה, מה אתה? הוא לוקח את זה, הרבי אפילו לא עושה לקח דרגה 2, הוא לא עושה ריבונו של עולם, זה פעם ראשונה שעושה דרגה 3, סב? הוא לא עושה אמר לו, תגיד לי, תבדוק, הוא חי? אמר לו, כן. הוא רדום? הוא אומר לו, לא. אומר לו, אז איך הוא לא מרגיש? אומר לו, הרי בבוס זוגת. מה הוא אומר? אז הוא אומר לו, איזוגת, הוא אומר, שהרבא לא חי. הוא אומר לו, תגיד לו, חי וקויום. לא רק חי, חי וקיים. אומר לו, תגיד לו, שכשאני מקבל קוויטל מיהודים, מה זה קוויטל? פתקים מיהודים על הצרות שלהם, זה שורף הרבה יותר ממה שהוא עשה. אז, קטן עליי. הרופא היה גוי, הוא תפס את השערות שלו, הוא אומר, אני לא מאמין שיש דברים כאלה. אמר לו, תאמין, תאמין. מחט, גים, יעני, מלובן, מה שנקרא דרגה 3, שאף אחד לא קיבל את הדרגה 2, והיו צורכים עד השמיים באחד. אומר, בואי נע, כאילו אני שם את זה בתוך מים, ואתה שומע, כאילו, אלו, מה הולך כאן? אמר לו, קווית להרבה יותר שורף מזה, הכל בסדר. זאת אומרת, יושבים רבנים ושומעים צרות של אנשים, אתם חושבים שזה עובר להם ככה? אתם יודעים, הפרמדיקים, השם ישמור אותם ויתן להם רפואה שלמה, וישמור אותם ויתן להם תמיד כוח להציל. כל צוותי הרפואה, אשרם ואשרי חלקם, כמה יישר כוח מגיע לאנשים האלה, אתם לא מבינים. זה, אני אומר לכם, האנשים האלה צדיקים.
אין להם לא יום ולא לילה, הם לא יושנים, כל רגע מקבלים קריאה ועולים על האופנוע וטסים ומסכנים את החיים שלהם למען אחרים, זה פשוט מדהים. ואתם יודעים, הם רואים מקרים שהשם ירחם. הם רואים בתאונות דברים שאי אפשר להישאר שפוי מלראות אותם, אי אפשר להישאר שפוי, יש דברים שלא נדע. יש כאלה לצרכים אחרי זה לטיפול, יש כאלה מתחילים לפקוט ומשתגעים, והם זהו, פשוט בחיים לא עובדים בזה יותר, לא גמרנו, לא יכולים אפילו לראות את העולם. ויש אנשים שהיו שם שכמה שהם ראו דברים, הם פשוט התפרקו לחתיכות. התפרקו לחתיכות, מה שהם ראו זה זוועות. אז אני אומר, כן, כן, אחים יקרים, אני תלוי בך, אתה תלוי בי. אתה נפלת לבור, אני מושיט לך יד. הוא נפל לבור, אז הוא מושיט לו יד. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת שתמיד אנחנו נצטרך ונזדקק האחד לשני. כדי שזה ייצור בינינו ייחוד, אחדות, חיבור, שאני אבין שאני חייב אותך, שאתה תבין שאתה חייב אותי, אבל האהבה שלי לא תבוא כאהבה תלויה בדבר, כי אני אוהב אותך כי אתה תעזור לי. לא! אני אוהב אותך כי אני אוהב אותך, כי אני רוצה לתת לך, כי אני רוצה להעניק לך, כי אני רוצה להיות דומה לבורא יתברך. הבורא יתברך לא צריך אותנו. כולם צריכים לו והוא אינו צריך להם. רק למה הוא מחזיק אותנו? כדי שיהיה לו למי להעניק. זה המטרה של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר הרמח"ל בדרך השם. בדרך הטוב להיטיב לנבראיו, בשביל זה הוא ברא ברורים שלו למי להיטיב. זה מטורף לחשוב על זה. בורא עולם כדי שיהיה לו למי לתת, אתם מבינים? יש מלא טוב, מה יעשה איתו? צריך לתת אותו למישהו. אז הוא בורא את העולם כדי שיהיה לו למי לתת. וזה אומר הבעל שם טוב הקדוש, מפחיד להגיד, שאצל הקדוש ברוך הוא אין חסרונות. שום דבר לא חסר לו. בדבר אחד מותר לומר שחסר לבורא דבר. כך אומר הבעל שם טוב. מה זה? הצורך לתת. את זה הוא רוצה. מה זה רצון? רצון זה חיסרון. זה הדבר היחידי שאפשר לומר שהקדוש ברוך הוא כן. מבין על הרעיון? אחד כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני רוצה להיות דומה לך ריבונו של עולם. ואהבת לרעך כמוך, למה? אני השם. אתה רוצה להיות דומה לאני השם, נכון? אז תאהב את רעך כמוך. למה? כי אני אוהב אותך. כי אני רוצה לתת לך. אז אם אני רוצה לתת לך, ואתה רוצה להיות דומה לי, אז תאהב גם אתה את החבר שלך, ותיתן לו גם כן. מגיעים למעמד הר סיני, זה מתן תורה. עיקר התורה, רבותיי, מתבססת על הנושא הזה, של בן אדם לחברו. בדרך הבן אדם לחברו, אתה תגיע לבן אדם למקום. דרך הבן אדם לחברו, אתה תגיע לדבר הזה, שנקרא אהבת השם. אהבת הבריות מולידה אהבת השם. מולידה חיבור. האדם עצמו הוא צלם אלוקים. כי אנחנו אוהבים אחד את השני, אנחנו חיים בשלמות, רבותיי, זה משלים את הבריאה כולה. זה משלים את הבריאה כולה. זה משלים את הבריאה כולה. ותראו, מאיפה זה מגיע לאיפה זה מגיע. איפה היה, מה היה סוף הפרשה שלנו? אחד הדברים הכי מפחידים בתורה קראנו סוף הפרשה. אחד הדברים הכי מפחידים. יהודי עומד, רבותיי, בדור של משה רבנו, לא בדור שלנו. היום אתה רואה דבר כזה, אתה יכול להשתגע, אתה יכול לצאת מדעתך, אפילו חילוני יכול לא יודע לשבור למישהו את העצמות על דבר כזה. יוצא בן אדם ונוקב שם שמיים, שם המפורש, לא תגידו סתם, ומקלל. נוקב שם שם המפורש. למה? כי היה לו ריב עם חברים שלו על שטח, והוא לא קיבל את מה שהוא רצה ודחו אותו, אז הוא התחיל לקלל. אתם שומעים מאיפה לאיפה? מי בן אדם לחברות? תיק. כבר הוא מסוגל לקלל כלפי מעלה. תסתכלו, זה אין זה מגיע. רבותיי, ריבים בינינו לאן יכולים להוביל, שתבינו. אנשים לא מבינים, חושבים שזה נגמר פה, זה לא נגמר פה, זה נגמר באני השם. אם אין אהבת לרעך כמוך, יש נוקב שם. אם יש אהבת לרעך כמוך שאני השם, אם לא, זה כללה, בר מינן, זה ההפך. זה לא משהו ש... טוב, אז הוא לא אוהב אותו. זה לא נגמר פה. כל הכופר בטובתו של חברו סופו לכתוב את הכופר בטובתו של חשב חוץ, זה לא איזה אמרה של חז"ל שהם בחרו להגיד אותה כדי שיהיה משהו להגיד בשולחן שבת. זו מציאות חיים. לא תדע להעריך, לא תדע להסתגל להתבונן בטוב שעשו בשבילך, לא תדע להגיד תודה, לא תדע לחבק, לא תדע להכיל את השני, לא תדע לפרגן לשני על מה שיש לו, לא תדע לשמוח בשמחת חברך, לא תדע להיות בצער על צערו של חברך. רבותיי, להראות צערו לרבים, כן, כן, הגמרא אומרת עץ, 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 תקשיבו טוב. בן אדם שיש לו עץ חולה, עץ חולה, נו בחייתק. עץ חולה, מה עושה? צובע אותו בצבע לבן, למה? שכל מי שיעבור יראה שהעץ חולה יתפלל על העץ. יתפלל על העץ.
זית בן לבנה. שוואדה. כן, אתה תתפלל על העץ. על עץ מתפללים, תבינו. מה אכפת לך מהעץ? לא אכפת לי מהעץ. אכפת לי מבעל העץ. זה חבר שלי, יש לו עץ חולה. יש לו פחות ברנסה. בלו של עולם, תעזור לו. תעזור לו. ותזכרו דבר אחד. המתפלל לחברו, טענה תחילה. תפעים אנחנו אגואיסטים, מה אני מתפלל עליו? אני מתפלל עליי. אני מתפלל לחברו, נענה תחילה. שמע מה אומר המהר"ל מפראג, רואי, תקשיב טוב, דבר מבין. אומר המהר"ל מפראג, בא מישהו שאל אותי שאלה. המתפלל לחברו, נענה תחילה, נכון? אני מתפלל בשבילך. המתפלל לחברו והוא צריך לאותו דבר, נגיד את זה בלשון חז"ל יותר נכון. המתפלל לחברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. בא מישהו למהר"ל מפראג ואומר לו, רבנו. אומר לו, כן. אני יכול לשאול שאלה בחוצפה קצת? הוא אומר לו, נו, נו. תוריי בללמוד צריכים, תשאל. עוד הרב, תגיד לי, יש לי שיילה, ווז די שיילה, ווז. אומר לו, הרב, אני אגיד לך, אני רוצה לשאול אם מותר לי להיות אגואיסט. אגואיסט, אגואיסט זה לא טוב. לא, הרב, אני שואל את זה ככה. אני רוצה פשוט שיענו לי מהשמיים. מה אני עושה? אני עושה פטנט, אני מתפלל עליו, כדי שאני אענה תחילה, מותר או אסור. עובד או לא עובד, איך אומרים ברחוב, אח שלי זה אוכל או לא אוכל? אוכל, אחי, או לא אוכל? אנשים אצלם הכל באכילות, לא יודע למה צריך לבלוע את העולם. אוכל או לא אוכל? אוכל, אכול, אוכל. אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, הרב, אני אגיד לך. הוא היה בטוח שהוא יצעק עליו, ייתן לו איזה מכה, ייקח איזה, אני יודע, איזה, מה שנקרא, עמת הבניין שבידו, ויעיף אותו מכל המדרגות. אומר לו, הרב, אפשר לעשות את זה וזה עובד. אמר לו, איך זה יכול להיות? אמר לו, אני אגיד לך. אתה פשוט לא מבין איך זה עובד. למה המתפלל לחברו נענה תחילה? אתה יודע למה? אומר לו למה? אני לא יודע. הרב יסביר לי, אומר לו, אני אגיד לך. כשאתה מתפלל לחבר שלך, אז אתה נעשית הצינור השפע שלו. אתה הצינור שפע, כי אתה התפללת בשבילו, אתה מוריד לו את השפע דרכך אליו. שמעת מה אני אומר? אומר הרב, עכשיו תגיד לי, בטבע שבעולם, אם אני עכשיו דרך צינור מעביר מים, מפה לגינה השנייה, מי מתרטב ראשון, הצינור או הגינה? הצינור. אז אם אתה הצינור, אתה מתרטב ראשון. לכן המתפלל לחברו, אכפת לי למה אתה עושה את זה? זה טבע. התפללת עליו? זה עובר דרכך, אתה לא עלה תחילה. תודה, הרב. מבסוט. הבנתם איך זה עובד? זאת אומרת שאני צריך לדעת שהחבר שלי הוא סיבה של ההצלחה שלי, לא סיבה של הצרה. הוא סיבה את ההצלחה שלך. או חברותה, או מיטותה. חברים זה שלמות. אתם יודעים, יש גמרא. במסכת תענית מספרת על רבי אליעזר בן פדת. רבי אליעזר בן פדת מחדד הנשמעתי, היה גאון גדול מביל. הוא אותו רבי אליעזר בן פדת, הוא היה עני מרוד. והוא ככה, יום אחד לא היה לו אפילו מה לאכול אחרי הצום. כן, תראו לעצמכם מה הוא אכל אחרי הצום? שן של שום. אתם תראו לעצמכם מה קורה לאדם שאוכל שן של שום אחרי צום? אם נשאר לו משהו בגוף, גם זה לקח לו. משכן, התעלף. התעלף, באו חכמים לראות אותו, רואים שיוצא לו איזה ניצוץ של אש מהמצח שלו, ושומעים אותו מדבר. שהוא התעורר, מה רבי אלעזר, מה קרה? הוא אומר, אני אגיד לכם. אומר שהוא נרדם, אומר, הקדוש ברוך הוא בא אצלי, אומר לי, בני, רבי אלעזר, מה איתך? הריבונו של העולם, מה יהיה? אמר לו, תדע לך, בגלל הצום הזה ששמת, ואתה החזקת מעמד וכולי ולא נשברת, בעזרה לזה שאכלת את השום הזה, מה קרה לך? אני מבטיח לך 13 נערות אפרסמון לעתיד לבוא בגן עדן. טוב? אמר לו, ריבונו של העולם, מה עם העוני הזה? אמר לו, תגיד לי, נתן, שנחזיר את העולם לתוהו ובוהו ואני אברא אותך מחדש? זה המזל שלך. אמר לו, טוב, תגיד לי, ריבונו של העולם, כמה נשאר לחיות? הוא חי יותר ממה שהוא צריך לחיות, או שהוא כבר עבר כבר יותר מחצי, או לא אמר לה יותר מחצי. אמר לו, אם ככה אני לא רוצה, אל תחזיר אחורה. אמר לו, טוב. כמה נערות אמרת? אומר לו, 13. אמר לו, רק 13, ריבונו של העולם. אמר לו, יותר. אמר לו, ומה אני אעשה עם החברים שלך? הלכה אני אתן, לא יישאר לאחרים? שמעתי מה שמונה לו? תשמעו, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של העולם, מה אני מבקש מבן אדם? שיש לו איזה מכסה, אתה יש לך את כל העולם, אתה יכול לתת לי גם 7,000 וישאר לאחרים, מה זה, אתה מוגבל?
הקדוש ברוך הוא אומר, ראיתם ניצוץ שיצא לי מהזה? זה הקדוש ברוך הוא לקח את האצבע שלו כביכול, עשה לי במצח ככה, טלק! וככה התעוררתי. זה הניצוץ שהם ראו. מסביר, אם דומני שזה המהר"ל מפראג, הוא מסביר. מה זה בא ללמד אותנו כל הסיפור הזה? אומר, זה בא ללמד, מה, באמת? הקדוש ברוך הוא הרי לא ענה לו שאלה, הוא שאל שאלה טובה. אמרת לי ש... יש 13 כי צריך להספיק לאחרים. מה זה להספיק לאחרים? מה, אני ברגשתי מבן אדם? הוא צודק בשאלה, לא? מה התשובה? אומר, התשובה היא נפלאה. יודע מה התשובה? גם בעולם הבא, אפילו שזה משהו רוחני, אנחנו צריכים לחיות בהרגשה של מה עם השני. שמעתם את הרעיון? אפילו שם, פה פשיטה. אפילו בעניינים כאלה של מה עם השני? גם בשבילו שיהיה. חשבת על זה? מה איתו? חזק מאוד. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, לא משנה מה שלא יהיה. הגמרא דנה אפילו עד כדי כך, מה יהיה הדין עם שניים? רבי עקיבא דן בגמרא, מה יהיה הדין שניים שנמצאים במדבר ויש לי מים שמספיקים לשתות. או לי, או לך. מי ישתה? אני ישתה? או אתה תשתה? מי ישתה? אני ישתה? אז חברי ימות. הוא ישתה? אז חברי שלום הוא ימות. אז מי ישתה? ואהבת לרעך כמוך. אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, כמוך, חייך קודמים לחיי חברך. צריך פסוק בשביל זה, אתם מבינים? בלי הפסוק, יכול להיות שאתה צריך לתת לחבר שלך ותמות. לא. כמוך, חייך קודמים. בסדר? חייך קודמים זה נכון. אבל כמה אנשים, רבותיי, בחיים שלהם נלחמו עד טיפת דמם האחרונה, שאפילו שהיה נראה שלא יהיה להם סיכוי והתחלקו עם החבר שלהם ומה שיש להם, ועד הרגע האחרון בסוף שתיהם זכו לחיות. כמה אנשים שגילו עוז וגבורה במצבים, כשאתה מסתכל על הגבורה הזאת, על התעצומות נפש האלה של... בואי נדע, מאיפה הבאת את הכוחות האלה בזמנים כאלה? פה זה היהודי, היופי של היהודי, תדעו לכם, לכל יהודי יש יופי נפלא. רק הוא מתגלה בזמנים מיוחדים, פתאום אתה קולט, בן אדם שאני נראה לך שנים כולו עקום, פתאום הוא מתגלה במלוא עודו והדרו, ואתה אומר, וואו, וואו, מה זה הבן אדם הזה? לא הכרתי אותו ככה. לא הכרתי אותו ככה. נכון, כי אף פעם הוא לא גילה לך את הפן הזה שיש בו. יש בנו כוחות עיניים שנמצאים בתוכנו שלא באו לידי ביטוי. אבל פתאום ברגעים הם יוצאים החוצה ואתה משתבח שמו לעד. איזה יופי, איזה הוד והדר, איזה יהודי, איזה עוצמות, איזה... מה זה הדבר הזה? מה זה העוצמות האלה? מאיפה זה? זה גלום בכל אחד ואחד מאיתנו, דעו לכם, זה כל אחד... בתוך כל יהודי יש ניצוץ אלוקים של חלק אלוקה ממעל, והקדוש ברוך הוא כולו טוב. אין חס ושלום משהו מן המשהו, חלילה, רע. אז זה גלום בך, גלום בי, גלום בנו, כולנו יחד. רק מה, יש מצבים שאנחנו עם העבירות, מה שעשינו, החשכנו את כל האור הזה, וזה לא מתגלה, אבל יש רגעים שפתאום זה מבהיק, מסוף העולם ועד סופו, פתאום הניצוץ האלוקי מתגבר ומזים, כל האור הזה זז, חושך זז הצידה, ופתאום אתה רואה, וואו, יוסף משיטה, תסתכל לאן הגיע. מוכן וזומן לחיי העולם הבא. אליעזר בן דורדיה, מוכן וזומן לחיי העולם הבא. יקום יצרורות, מוכן וזומן לחיי העולם הבא. מה קרה? פתאום מכה אחת, פאפאם! הוא מגיע למעלה שרבי עקיבא עובד עליה כל החיים שלו, הוא ברגע אחד. קדמה נזה לחיי העולם הבא בשעה אחת, קדמה נזה. איך? יש קונה עולמו בשעה אחת. בום, התבוננות אחת, פתאום אתה רואה מביק, אתה לא מכיר מי זה. רבי עקיבא כל החיים שלו עובד ומקיע בסוף לידי למות על קידוש השם וזה בשנייה אחת מגיע למהפך משיא הרשע, שיא הרשע לשיא הגדולה. איך זה יכול להיות? רבותיי, כי המרחק אצל יהודי, תדעו לכם, בין להיות צדיק גדול לרשע גדול זה ככה, ככה פסע, רגע כממרה, שנייה אחת של התבוננות אמיתית ואתה בפנים, ואתה בפנים, ואת בפנים, וכולנו בפנים. יש אנשים שאמרו בחיים שלהם מילים קשות, אני לא אומר. יש אנשים שעכשיו שומעים אותי דרך האתרים, לא יודע מה, הם אמרו בחיים שלהם מילים קשות נגד השם, נגד הדת, נגד הדתיים, נגד רבנים, וברגעים האלה הם נעלמו דום והם נפגעו מעצמם והם הרגישו, בואי נטעינו, טעינו. אתם יודעים, לשם שינוי השנה, יראו פתאום לאנשים בטלוויזיה מה קורה במירון, שכאלה שבחיים שלהם לא ראו דבר כזה. פתאום ראו את הכמויות, בואי נה, מה שזה? בחיים לא יראו להם את זה. למה מי יסקר את זה? אם היה כדורגל 50 אלף צופים, היו מראים. זה מעניין מישהו? למה לא מראים לנו את זה? פתאום קולטים, בואי נה, מה זה?
מה זה העוצמות האלה? רבותיי, היה שם יותר מדי דברים, מי שמסבונן, אני אומר לכם, היה יותר מדי דברים, אני אגיד לכם קצת, יותר מדי דברים שמעוררים שאלה. רבותיי, מי שהיה במירון, אני הייתי שם שנים, בחיים אין שם כמעט שירי רגש. אין, זה שירים של שמחה, שנה פתאום. איזה שיר בחרו לשים, רבותיי, לפני הרגע הנורא והיום הזה? איזה שיר שרו? אני מאמין. אתם שומעים אלפים, רבותיי, זה... זה מצמרר, אני אומר לכם, רק לראות את המיליונים האלה ככה זזים ושרים מהנשמה. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. הלחן הזה של אני מאמין, מי חיבר אותו? לא זוכר איזה אדמור, זה היה אחד מגדולי האדמורים שהיה ברכבת בדרך למחנות ההשמדה, הוא חיבר את המנגינה הזאת. ולפני זה מורים קבלת עול מלכות שמיים דקה לפני, ובדיוק כאן נגמר כל הסיפור. מה קרה? מה קרה פה? רבותיי, יש פה יותר מדי חיבורים של לבוא ולהגיד, שמע, מה? אין, שמע, פה משהו, פה... רבותיי, אנחנו לפני, זה שאנחנו לפני משיח, זה אין ספק. אנחנו עומדים במצבים, אתמול גם כן יריות בצומת תפוח על בחורים, בחורי ישיבה, שמשלח להם רפואה שלמה. פשוט מטורף מה שנעשה. אני אומר לכם, הסחרחורת של המאורעות שלנו זה... זה בית משוגעים, אני אומר לכם, זה מטורף. כשאנחנו היינו ילדים, רבותיי, עד שהיינו שומעים חדשות, באמת שהן חדשות, היה לוקח שבועות, כאילו, הכל היה אותו דבר, לא היה על מה לדבר. עוד מעט, זה רק מצחיק, חסר שיגידו לך כמה יעלה לחם מחר בבוקר. כאילו, בסדר, זה מה היה בחדשות. תחזית מזג האוויר, שלום שלום, ואל תבוא לי בחלום, לטעות. זהו, נגמר. אבל היום, זה שלא נדע. קורה גם משהו אחר, זה פשוט לא נתפס. אני אומר, רבותיי, אנחנו צריכים לעצור, לעצור, משהו שנקרא לעשות פסק זמן. בדק בית, כל אחד בתוך המישור האישי שלו, לא לחפש בציציות של מישהו אחר. מה אני יכול להיות יותר טוב? מה אני יכולה להיות יותר טובה? אנשים שומעים בטלוויזיה חירופים וגידופים על דת, תדעו לכם, הנה, קיבלתם תשובה, סתכלו איך שזה נראה באמת. תראו את האחדות, תראו ילד קטן מחונך בתוך תורך מדבר, אחרי שאח שלו נהרג, אחרי שאבא שלו, הוא אבא שלו נהרג, תשמעו איך אנשים מדברים באיזה אמונה, באיזה ביטחון, באיזה, איך הם מקבלים את הדין, איך הם לא נכנסים להיות חלילה משוגעים, לאבד את הדעת שלהם. תסתכלו מה שזה. תפסיקו להאמין לתקשורת עוינת. בואו נתאחד. אחים יקרים, אנחנו כולנו בני איש אחד אנחנו. השואה לא שייכת למגזר כזה או אחר. היא צרה שלי בדיוק כמו שהיא צרה של מישהו אחר. האנשים שנכנסים לנכס את השואה אליהם, זה בלבול מוח אחד גדול, כי השואה היא כתב מאוד מאוד, צורה חמורה מאוד ביותר בציבור החרדי. אדמורים ומי לא. זה לא, זה, כולנו היינו בתוך אותו עונייה, ועדיין כולנו עדיין באותו עונייה. ומי שרוצה לפגוע בנו בתור יהודי, הוא לא מסתכל על הדתי או החילוני. מבחינתו אתה יהודי, אתה מסומן, הוא רוצה להוריד אותך. אז אני ואתם, אנחנו כולנו ביחד באותה סירה. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולנו בני איש אחד אנחנו. יש לנו בינינו איזה חלילה, שנאה, איזה איבה, חס ושלום. נכון, נכון, ודאי שאנחנו, יש את החרדים ששומרים יותר, יש את החילונים מסכנים שחסר להם ההבנה הזאת. לא לימדו אותה. אז אנחנו באים אליהם בטענות? בחיים לא באנו אליהם בטענות. באנו רק בגישה אחת. שיעורים, ללמד, לקרב, עוד אחד יכיר, ועוד אחד יכיר, ועוד אחד תכיר, וככה ייבנו עוד בתים טובים בישראל, ככה יהיו עוד ילדי חמד שילמדו תורה, מאשר ילדים שיסתובבו ברחובות עם סכינים, ובגיל 12 הם כבר עם סמים ועם מה לא. זה לא מה שאנחנו רוצים, זה לא מה שיחלו אבותינו, ודאי לא. אז כולנו יחד, אחים יקרים, נתאחד באהבה, באחווה, בשלום ורעות, נתפלל לשלומם של כל הפצועים, נעביר מכאן מסר לכל הפצועים שאנחנו מתפעלים לרפואתם, שבעזרת השם, רבי שמעון בר יוחאי ודאי, הוא לא נח בשמיים, הוא מתפלל בשבילם, הרי הם באו בשבילו, הם מסרו נפש, ונברך את כל המשפחות של החללים, שהשם ינחם אותם מאבלם ומיגונם, שיאמר די לצרותינו, שבעזרת השם באמת, יהיה להם כוח להכיל את הדבר הגדול הזה, רבי שמעון בר יוחאי גם יעמוד עליהם בתפילה, וכל כוחות ההצלה שכולם יהיה להם רפואת הנפש, רפואת הגוף, שלא יישאר להם שריטות במוח ממה שהם ראו,
כל מי שהיה במקום הזה, כל יהודי, כל אחד, שכולנו נזכה באמת, רבותיי, לאהוב, להכיל, לחבק האחד את השני. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. וכאן רבותיי, עוד פעם אני אומר, המקום, להזכיר ולהזכיר ולהזכיר. הספר רעך כמוך מחכה לכל יהודי במדינת ישראל, בעולם כולו ובעולם כולו. הוא מחכה לכם. זה לא משנה איפה אתה ומהכן אתה, איפה אתה גר. הספר הזה חייב להיות, אני אומר לכם, זה חייב להיות אחד מהספרים שנכס בעם ישראל. לא בגלל שאני כתבתי, אתם אומרים, אני לא מרגיש שום קשר, זה לא קשור אליי. אני אומר לכם, מה שמכיל בספר הזה זה כוח. זה כוח שחבל שלא יצא לפועל. שאנשים יקראו בו והתחזקו דרכו, וזה השכר שלנו. ועוד פעם אני אומר, אין לי רווח מהספר הזה. אני יושב ליד ארון הקודש, שקל אחד. כל הכסף של כל הספרים שיוצאנו עד היום, זה רק הולך לישיבה. אין בזה שום רווח, אפילו שקל לעצמי או למישהו אחר. הכל הולך לישיבה. ככה שאף אחד לא יכול להגיד שאני מחפש פה איזה, אני לא מחפש שום רווח. הרווח שלי הוא שעוד יהודי יכיר את המעלה של אהבת לך כמוך, עוד יהודי יוכל לחבק את חברו, עוד יוכל להכיל את אשתו, את בניו ואת בני ביתו. נזכה כולנו לגאולה שלמה. כל אחד שרוצה לרכוש את הספר יכול להתקשר ל-03909-1313, ובעזרת השם לבקש, אם זה 10 ספרים, אז יש לך את המבצע של 10 ב-400, וככה, או מי שרוצה בודדים, בודדים, אבל כל אחד יעשה מאמץ. אמרתי לכם, זכות גדולה ועצומה. אני אומר לכם, אנשים מוציאים, זה לא להאמין. אדם יבוא לשמיים, הוא תרם ספר תורה, כך כותב הראש, ב-100,000 שקל, 150,000 עם התהלוכה, ויראה שהשכר שלו, הוא יסתכל על הוא תרם רק 10 ספרים, רעך כמוך, עלה לו 400 שקל, הזכויות שלו פי 100,000 ממנו. נגיד, בוא נשמע, נתתי 150,000, הוא נתן 400 שקל, איך זה יכול להיות? שם זה לא נתבדל מספרים. מה זה עשה בפועל? הראש אומר, היום אין מצווה גדולה לקנות ספרי תורה, מאחר שיש הרבה ספרי תורה. יש, בבית הכנסת ראיתי שם 15 ספרי תורה, 18 ספרי תורה. אנשים באים אצלי, רוצים לעשות ספר תורה לאמא. מה אתם עושים? בואו תיקחו, אנחנו בונים בניין, תיקחו חדר בישיבה. לא, האחים מתעקשים על ספר תורה. למה? בגלל השופוני שבעניין? שתעשו תהלוכה וכולם יגידו, וואו, הם מכניסים ספר תורה. זה מה שאתם מחפשים, מתחפשים באמת העילוי לנשמה של הנפטר. יש יותר מאחד שבונה ישיבה, שילמדו ביום ולילה, מאשר שם ספר תורה בהיכל, אולי יוציאו אותו עוד 15 שנה, אולי. אולי יקראו בו איזה קטע. יש להם 15 ספרי תורה, 18 ספרים. אומר לכם, ראיתי מקומות, אתה מקבל חום, כמה ספרים, מתי תוציאו איזה, מתי יקראו בו בכלל. הסוהר הקדוש אומר, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבאחד, גם הוא מזל. יש לו מזל אם יוציאו אותו פעם. אז מה זה, עיקר יוציא ספר תורה, יכניס ספר תורה לבית הכנסת? לא חכם. אני אומר, רבותיי, אפשר בגרושים לקנות עולם הבא. צריך לדעת להיות סוחר טוב. בגרושים לקנות עולם הבא. 10 ספרים, 20 ספרים, 50 ספרים. כל המרבה, הרי זה משופח. אדם יכול להיות גיבור. בלך בעבודה, כמה ספרים אתה לוקח? כמה אתה לוקח? כמה אתה לוקח? תק, בא, הרב, קח 50 ספרים. תהיה חברמן, תהיה חייל. אתה בא לשיעור, תשתף, שלח לחברים שלך, תצפה בשיעור, תגיע לשיעור. תחזק. מה, אני לא מבין, רבותיי, בואו נהיה תלויים אחד בשני, נרגיש את האחדות הזאת. אני רוצה להתחזק, למה רק שאני אתחזק? למה גם שהוא לא יתחזק? למה שאשתו לא תתחזק? למה לא יהיה עוד ילד בתלמוד תורה? עוד ילד יקריא את הקדוש ברוך הוא יגיד שמע ישראל. למה? זה חוסר הדדיות, זה חוסר ערבות. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יהיה חזק, בורא עולם יהיה איתנו, שלח למשיח צדקנו, ואמר די לצרותינו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.